עכשיו אני מצלם. טוב, זה מיטה זוגית. מדהימה. יש פה ארון. יש פה אישה מאוד יפה שהסבירה לי על ה... קוראים לה ג'ורג'ט. תראי, יש לך פה פינת אוכל מדהימה. היא ענקית. מזגן. יש ארונות. יש פה גם ארון. עכשיו, תורה, מה אהבתי? שאתה יכול לעמוד פה. מה? כל האלה חנוק. יש פה, אפשר לסגור. ויש לנו פה פרטיות. מדהים. יש פה מטבח. יש פה... ויש פה שתי מיטות. לאורחים, נכון? מדהים המיטות. מאוד. לא נורא. והכל שיהיה, בסוף נלך ערומים וזהו. צוחק. זה מקלחת. נכון, נכון. זה, זה יפה, כן, צלמי אותי. זה המקלחת, רבותיי. תראו אותה. בוא נראה. כן, נכון. אפשר להיכנס, די כבר. במים. נכון. חמוד, אבל זה לא ברור. שאוור, זה פה אפשר... רגע, אני אנסה להוציא. לא רע. רגע, נוח. נוח. פה לשים דברים. נכון. חדר אמבטיה די גדול. כן, תראי את כל המראות. די גדול, די ממוצע. נכון. כיור לא רע, ואפילו פה, תראי איזה בושם. זה כנגירוע. מדהים? מדהים, בוא נראה פה. מדהים. ופה הם יכולים. יש לך וילון. לסגור. נכון, אם לא, נכון. ויש פה גם. שירה. אז זה דחייה אחר כך, אחר כך. אנחנו בצילום. דחייה. ו... גם אני עשיתי לה דחייה מקודם. נכון, זה היה... מדהים. ויש לך שתי כיווני אוויר. אתה יכול לפתוח את שני אלה. ונכנס... יפה. כאילו הוא לא צריך מעברר או מזגן. כן, ישיר מהמשך. יפה. כן, פותחים וזה... יפה. גם שמבשרים. וואלה, תאמיני לי, הוא גדול. הוא רחב. לא, הוא גם נוח, הוא נוח. כן, אתה צודק. הוא פרקטי, הוא פרקטי. תראי פה, זה אהבתי, זה אהבתי. אתה צודק. מה? בן אדם קם באמצע הלילה, הוא לא יכול להתלבש בכל השעה. אתה צודק, צודק. זה הכי יפה. ב-100%. זה הכי יפה. עם הכי פרקטיות הולכת. אי אפשר לבקש שינוי פה ושם. כמו מה? מה? בצבע? במה? לא, כאילו המגירות. לא, מה אני לא? טוב, זה אפשר. אני רגעתי בסיפור. אני מבינה מה שזה נראה לך בפלסטיקה וזה, נכון? אבל, שנייה, הרעיון שאת יכולה לקחת, להוציא את זה. גם, נכון. ולשבת עם זה בחוץ, ולשטוף את הכלים בחוץ. את צודקת. אני מבינה מה שאת אומרת, אבל אם את כבר אנחנו הולכות על הפרקטי, אז פרקטי. זה באמת...